הכל טוב. הוא ורועי אוכלים חיים, אומר לי הכל טוב. אני רוצה עוד חתיכה. מה זה אחי? איזה מנגל. לחיים! הסטייק כבר התאדה. אין לך זה פלאש? ספר את זה כאילו זערק. נפל, מה נראה מזה? תביא צינורית, תשאר. יפה מאוד. מוסך מוטור ספורט. טיול לא בעיה, נשפך לך נשמה? מועדון מוטור לא ספורט. משנה, אחר כך. אחר כך, דודו. עיניים. מה אתה ילד? תתקדם. עכשיו מאוד נסיעה הבית. אתה נוהג. רואה את הקוף. אין לו נוהג לשמאלית. אתה בא עם הקלאץ'. יש לך בעיה במשרד, לירון. נראה לי שם לך שתיים, אתה לא. לירון, נעשה לך את הקלאץ' מדברים ביחד. אתה רואה משהו בכלל? כן, בטח, מה זה? הולך אצלנו, אני לא רואה. הנה דודו! בוא תאמר שלום. זהו, זה מה שלך להגיד. לירון, שיחקת אותה, לירון. בשר איכותי. כל הכבוד. אתה תודה, אחי. מועמד יאלי.